ערב מול הגלעד, ריקוד מעגל, מתחילים על קו המעגל, ימין, שמאל, ימין אחורה, וצדת חילוף מהירה. עכשיו עם ימין אנחנו עושים ימין, שמאל והנפה, משקל וצדת חילוף מהירה לשמאל. מכאן, אחת לאחור פנייה צ'אצ'ה, אחת לאחור פנייה למרכז צ'אצ'ה, הכנה, סיכול, סיבוב ומההתחלה. הנף, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. 1, 2, הנף, משקל וצ'אצ'ה. אחת לאחור צ'אצ'ה פנייה, אחת לאחור פנייה למרכז, הכנה, סיבוב, ופה יש לנו סיבוב בשני צעדים ומשקל משקל. למעשה זה כמו הסיבוב הקודם, רק שיש את בסוף שני הסילות האחרונות יש את המשקל. סיבוב ומשקל משקל. עכשיו למרכז המעגל, החלק הבא, ימין ושמאל ימין, משקל ומשקל. מסתובבים שמאל על המרכז, שמאל ימין, הושטת ידיים, פתיחה, ימין לפנים, חילוף סיכול, 3-4. ופנים למרכז, צעדה תימנית עם ציר בימין, ומתקדמים על קו המעגל, פנים למרכז, משקל 2-3-4, ושוב סיבוב עם המשקל משקל, סיבוב 2, משקל משקל, ושוב למרכז, 2-3-4, 5-6-7-8, 1-2-3-4-5-6-7-8, צעדה תימנית ציר, מתקבלים על קו המעגל, משקל 2-3-4, בפעם השנייה של זה, או סיבוב רגיל, כמו בפעמים הקודמות, סיבוב 2-3-4, ויש הכנה הצידה ולסגור, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה, שבסוף הריקוד יש לנו ימין 2-3-4, וסיומת. בנה הקץ אשר עבד ישוב.